שאנחנו כל מבקשנו היום שבית המשפט ייתן ארכה נוספת, פרק זמן נוסף לעיכוב צווי הריסה מנהליים, משום שהנושא של דהמש סוף סוף הגיע לתחנה ממש קריטית, וזו שמשרד הפנים סוף סוף בעקבות הדיון בוועדה המחוזית בתוכנית של דהמש יצטרך להחליט לגבי זהות ומעמד הכפר של דהמש, או שהוא משייך אותו ליישוב קיים או שהוא מכיר אותו כיישוב בפני עצמו, דבר שיסלול את הדרך להסדרת היישוב מבחינה תכנונית ויעכב את צווי ההריסה. היום אנחנו הגענו לדיון בערעור שהגשנו נגד דחיית בקשתנו לעיכוב ביצוע צווי הריסה של 13 בתים בכפר דהמש. השופטת החליטה לדחות את הדיון של היום ל-11 לאוקטובר, שעה 11, ועיכוב ביצוע על הצווים יישאר על כנו, כדי לדון בכל התיק עם כל היבטיו ועם כל מה שהוועדה המחוזית אישרה עם שכונות ליד שגם הם באותו מצב וועדה המחוזית עומדת כן לאשר אותם כמו פרדס ניר. כל הטיעון שלי היום הוא מנסה להוכיח לבית המשפט שתושבי דהמש סבלו מאפליה רבת שנים, מאפליה תכנונית ומאפליה שלטונית רבת שנים. בדסני הוא יישוב שהוא ממש נושק לדהמש וסמוך אליו בצורה רבה, ולכן אין שום טעם לנהוג בבדסני בצורה מסוימת ולנהוג בדהמש בצורה אחרת. זה מה שעניין את כבוד השופט אוהד, משום שהיא זו בזמנו שאישרה צווי ההריסה, וכביכול מנסה כבוד השופט אוהד לתהות בפני המשיבים, אם אתם הכשרתם שם, מדוע אין סיבה שלא להכשיר כאן? אנחנו באנו עם תחושה שנצא היום עם שדחפורים יגיעו מיד לשטח, כי גם התכוננו לזה שננסה למנוע מהם או מיידית להגיש ערעור לבית משפט עליון. אבל התפדו החששות שלנו. אני חושב גם שהפעילות הציבורית ואוהל המחאה וכל מה שקרה הוא שהחזיק את הבתים האלה עד היום. והמדינה מתעלמת בעקביות וסוגרת דלת, אנחנו פותחים עוד דלת, סוגרת דלת, פותחים עוד דלת, סוגרת דלת. המקרה הספציפי הנוכחי הוא חיזק את הפעילות הציבורית, ואני מחזק אותה ואני מברך עליה, ואני רוצה שהיא תמשיך, ואנחנו גם לא נתייאש ונמשיך עד הסוף. ויחד, אני אומר שיחד אנחנו נצליח, ויכול להיות אם אנחנו נצליח, אנחנו גם נעתיק את זה למקומות אחרים, כדי שנוכל לחיות במדינה בשלום ובשוויון. יש לנו בשבוע הבא דיון בוועדת הפנים של הכנסת בנושא דהמש, שזה דיון דחוף. עד אז יצטרך שר הפנים גם לדון בנושא של דהמש בעקבות החלטת הוועדה המחוזית לתכנון ובנייה שביקשה ממנו לדון בנושא של דהמש. התפתחויות האלו יכולות גם לסלול לנו את הדרך לשינויים מסוימים בתוך הערעור כאן בפני כבוד השופטת נוגה אוהד. אז אתה בעצם אופטימי? אני אופטימי בזהירות רבה. משום אופטימי בכך שקיבלנו היום מרווח אוויר בפרק זמן ארוך יחסית על מנת שנוכל לקדם כל מיני מהלכים. זה לא זמן של שמחה, זה זמן של פעולה עכשיו.